טוב, ערב טוב לכולם. אני קוראים לי נחום ברוק, אני יועץ ומאמן פיננסי, אני גם מנהל מקצועי במסילה לכלכלה נבונה. והערב הזה אנחנו נדבר על כל הנושא של תקציב והכנה נכונה לפסח, איך עושים את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, שתשאיר לכם כמה שיותר כסף בארנק. ולפני שאנחנו מתחילים, זה הזמן להגיד תודה לניסן, לשלמה, על הבמה הנהדרת הזו. שאכפת להם באמת בחודשים האחרונים, בשנים האחרונות, יש הרבה מודעות כלכלית בציבור החרדי, והדבר הזה חשוב, זה גורם ליותר ויותר משקי בית להתנהל יותר נכון, לצמוח יותר, ובסוף ליהנות מחיים שקטים יותר כלכלית, רגועים יותר כלכלית. ושנייה לפני שאנחנו מתחילים, יש המון מודעות לכל עולם ההשקעות, לכל הנושא הזה. וזה חשוב מאוד, זה קריטי. תזכרו אבל שהקומה הראשונה בסוף זה התנהלות נכונה, לדעת מה קורה לנו בחשבון הבנק. המון אנשים רצים, נכנסים להשקעות, מגיעים למנופים, להרבה מאוד דברים, ולא תמיד זה נכון להם היום, במצב הבית שלהם כיום. תבדקו דבר ראשון, מה קורה לכם. הערב הזה אנחנו נדבר על תקציב, תקציב לפסח. באופן כללי, איך אנחנו מקבלים החלטות, איך אנחנו מסתכלים על הדברים האלה, וגם איך אנחנו מנהלים תקציב באופן כללי. אז שוב ערב טוב, כפי שאמרתי אני קוראים לי נחום ברוק, אני יועץ ומאמן פיננסי, מנהל מקצועי במסילה. אה, היינו עכשיו בשבוע האחרון, ביום שמציינים אותו מבחינה כלכלית, יום הפורים. זה בעצם יום שבו משקי הבית מוציאים הכי הרבה כסף עבור יום אחד. יום אחד בשנה שמשקי בית מוציאים בו הרבה מאוד כסף, ואנחנו הולכים בעצם להיות עכשיו בחג הזה, בחג הקרוב, זה חג הפסח שיבוא עלינו לטובה בעוד פחות מ-30 יום. אם יום הפורים זה היום בו אנחנו מוציאים הכי הרבה כסף בשביל יום אחד, חג הפסח זה החג שאנחנו מוציאים כסף בכפל כפליים מכל החגים, ולא בטוח שאם היינו מסתכלים במבט מפוקח, מבט של שר אוצר, היינו מתנהלים כך, יכול להיות בצורה אחרת. ולפני שאני יורד לפרקטיקה, אני רוצה שנדבר קצת למה בכלל חשוב לדבר על כסף, על תקציב באופן כללי ובדגש על כסף. כי יש אנשים שכשהם שומעים כסף, אז או שהם נרתעים מזה, יש אנשים שמחפשים מיד את החלק של האקשן וההשקעות כמו שאמרתי, אבל הרבה לא מבינים למה חשוב לנהל תקציב, למה חשוב להבין מה קורה לנו בחשבון הבנק. והתשובה לזה מאוד פשוטה, נרצה או לא נרצה, בסוף החיים שלנו סובבים סביב הדבר העגול הזה, כסף כל יום, אולי כמה פעמים, אנחנו עושים פעולות שקשורות אליו, ואם הן נכונות זה עושה לנו טוב, ואם הן פחות נכונות זה עושה לנו פחות טוב. לא בכדי הגמרא קוראת לכסף דומים זה דם, כסף הוא דם, הדם הוא הנפש, ולכן כל הפעולות שלנו שקשורות בכסף הן לא רק פעולות טהורות, רציונליות, כאלה שהשכל מחייב אותן, מעורב שם הרבה מאוד רגש, לפעמים הרבה מאוד כאב, הרבה חשקים, הרבה תפיסות, אמונות, מהילדות, מהעבר. זה משפיע עלינו לאורך כל השנה, כל מעגל השנה, כל החודשים. זה משפיע עלינו בתכנון לחגים, בהתנהלות לחגים, וגם מה קורה בפועל אחרי החג, שאנחנו לפעמים מתנהלים לא נכון ונאלצים להתמודד עם פחות הלוואות, ולכן חשוב לדבר על זה. לכן חשוב לדבר על זה ולהבין איך אנחנו כן מתנהלים ומתכוננים בצורה נכונה לחגים, לחג הפסח הקרוב, והדברים האלה משפיעים עלינו וחזק מאוד בקבלת החלטות כלכליות. כבר בשנות ה-80 חקרו את הנושא הזה פרופסור דניאל קנמן, פרופסור עמוס טברסקי. הם כבר הלכו לעולמם, קנמן בשנה שעברה, טברסקי בשנת 1996. הם חקרו את הדבר הזה, והם גילו שרוב קבלת ההחלטות הכלכליות שלנו לא קשורות לחשיבה רציונלית, הן מגיעות כתוצאה מתפיסות, כתוצאה מהרגלים וחשיבה מסוימת, והם כינו את התופעה הזו כלכלה התנהגותית. כלומר, כלכלה שנובעת כתוצאה מההתנהגות שלנו, ולא מהשכל שלנו. וזכו על המחקרים האלה בשנת 2002 בפרס נובל לכלכלה, במחקר שקוראים בפסיכולוגיה, זה מעיד על הקשר ההדוק בין כלכלה לפסיכולוגיה. נעצור רגע שנבין שכמעט כל פעולה שאתם מקבלים, ואנחנו קמים בבוקר והיום מתחיל והיום עובר, ואנחנו מקבלים כל יום הרבה מאוד החלטות שקשורות בכסף. יכול להיות שמתקשרים אלינו ומציעים לנו הלוואה,
מעניינים אותנו על השקעה מסוימת, אנחנו עוברים ליד חנות, מתלבטים לקנות, לא לקנות, המחיר הזה נכון, המחיר הזה לא נכון, נכנסים לשיפוץ, הנה עכשיו ערב פסח, האם התמחור שהציעו לנו, ההחלטה שהציעו לנו, הקבלן, השיפוצניק, היא החלטה נכונה, היא לא נכונה, ואנחנו מקבלים החלטות כל יום, המון החלטות שקשורות לכסף. ודווקא לכן זו סיבה להבין איך אנחנו מקבלים את ההחלטות שלנו. אז אנחנו נדבר הערב הזה על תופעות בכלכלה התנהגותית שקשורות בהתנהלות שלנו לקראת פסח, ואתם תבינו מה בעצם הסיבה שאתם מתנהלים בצורה מסוימת, ואיך כאשר תחליטו לשנות אותה, פשוט אתם תתנהלו אחרת ותחסכו הרבה מאוד כסף. ולפני שאני נכנס לפרטים, אני רוצה לדבר על אחד הדברים העיקריים שהם טבעו, זה בעצם שתי המערכות שלנו, נשים את זה אולי במצגת, שתי המערכות שלנו, שהמערכות שלנו בעצם זה מערכת מספר אחת שהיא הטייס האוטומטי, ומערכת מספר 2 שהיא הטייס, ואני אסביר. כמה החלטות אנחנו מקבלים ביום? כמה החלטות עובר לנו בראש ביום? אז נראה לנו שאנחנו מקבלים הרבה החלטות, עשרות, אולי מאות. מחקרים שנעשו, אנחנו מקבלים 35,000 החלטות. זה הרבה מאוד. אנחנו מקבלים 35,000 החלטות, וזה משפיע עלינו בכל תחום, בכל דבר, בכל צורה. וחשוב להבין איך אנחנו מקבלים את ההחלטות האלה. שימו לב שמההחלטה של מה לשים בלחם שלכם בבוקר, באיזה אוטובוס לנסוע, שזה בעצם החלטות פשוטות, זה החלטות שאנחנו מקבלים אותן ברגע, ועד החלטות שאיזה דירה אתם רוצים לקנות ועם מי לחתן את הילדים שלכם, כל דבר כזה זה החלטה. עכשיו נשאל את עצמנו, האם ההחלטות שלנו דומות? כל ההחלטות אותו דבר? אז עשו הרבה מאוד מחקרים סביב הדבר הזה, ודבר ראשון הראו שאנחנו מקבלים, כפי שאמרתי, 35,000 החלטות, בהנחה אגב שבתוך היממה אנחנו ישנים 7 שעות, אנחנו מקבלים 2,000 החלטות בשעה, או אם תרצו, החלטה כל 2 שניות. ואז נשאל את עצמנו, האם כל ההחלטות שלנו הן אותו דבר? האם כשאני מחליט באיזה אוטובוס לנסוע בבוקר, או לאיזה חנות להיכנס, זה כמו שאני מחליט איפה לשים את הכסף שלי, באיזה מדד, או איזה דירה לקנות, או עם איזה משפחה לחתן את הילד שלי? ודאי שלא. ודאי שהדברים האלה שונים. עכשיו תחשבו שכל החלטה שאתם צריכים לקחת במהלך היום היא הייתה דומה להחלטה שלכם באיזה בית אתם רוצים לקנות, לסגור את השידוך שהציעו לכם, לא לסגור את השידוך שהציעו לכם. הדברים היו מסורבלים לגמרי. ופרופסור קנמן וטברסקי בעצם דיברו על שתי המערכות האלה. המערכת הראשונה היא בעצם מכונה מערכת הטייס האוטומטי. במערכת הזו קבלת ההחלטות שלנו היא בעצם אינטואיטיבית, היא מהירה, אנחנו מקבלים החלטה ברגע. אגב, תעשו סוג של חשיבה על זה בבית, ותעברו על ההחלטות שקיבלתם היום בשעתיים האחרונות, ב5 השעות האחרונות, תעשו רשימה. איזה החלטות קיבלתם שקשורות לכסף, איזה החלטות קיבלתם שקשורות לעוד דברים, ואתם תראו שיש לכם כל כך הרבה החלטות שקיבלתם היום, דברים שאתם לא רואים אותם בכלל כהחלטות. עכשיו, ההחלטות האלה הן מתקבלות בשנייה, במהירות, אנחנו רגילים לזה, וזה בעצם מערכת מספר אחת. המערכת השנייה, לעומת זאת, מערכת הטייס, זו מערכת שקבלת ההחלטות שלה היא איטית, היא מבוקרת, מצריכה הרבה מאוד מאמץ, וכשמערכת מספר אחת מסתבכת, אז מערכת מספר 2 בעצם מגיעה. עכשיו אני רוצה שנבין איפה הדברים האלה בעצם תופסים אותנו בפרקטיקה. למערכת מספר אחת יש יתרון מאוד גדול. ההחלטות שמתקבלות מהר מאוד, זה מאפשר לנו לחיות אורח חיים נורמלי, בלי להתעכב על כל החלטה. תחשבו שכל פעם שהייתם נכנסים לסופר, אנחנו מדברים פה על קנייה חכמה והחלטות נבונות, תחשבו שלפני כל החלטה הייתם מתחילים להסתפק 10 דקות, כן? לקחת את הדבר הזה או לא לקחת את הדבר הזה, אבל אנחנו לא מסתפקים, בגלל שאנחנו עובדים בצורה אוטומטית. עכשיו, מה קורה במערכת מספר 2, כשזה מגיע לדברים גדולים? אז פתאום אנחנו מתחילים להסתפק.
ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם כל האנשים בעולם הזה מקבלים את ההחלטות שלהם באותה צורה? כלומר, אתם והשכן שלכם, אתה ואשתך, את והבעל שלך, אנחנו מקבלים את ההחלטות שלנו אותו דבר? אני אתן דוגמה למשל, אמרתי מקודם שהנושא של עולם ההשקעות מאוד מאוד מדובר. יש אנשים שכשהם נכנסים להשקעות הם לא מפחדים. יש אנשים מפחדים קצת, יש אנשים שמפחדים המון, יש אנשים שבורחים מכל דבר. יש אנשים שהפוך, בכל דבר הם מגיעים ובודקים ונכנסים לזה. מה גורם לנו? מה גורם לאנשים מסוימים לקבל החלטה מסוימת, לעשות משהו מסוים, ולאנשים אחרים לא לקבל את ההחלטות האלה? מאיפה הדבר הזה מגיע? הדבר הזה יושב בצורה ישירה על שתי המערכות האלה. עכשיו, כשנבין את זה, כשתבינו את זה, ותעשו עם עצמכם עבודה לדבר הזה, דבר ראשון תשנו את החיים שלכם. אני אסביר גם למה. בואו נלך רגע לשתי סוגי משפחות. משפחה אחת, בן אדם אחד הרגיל את עצמו בתוך המערכת שלו, מערכת הטייס, שלפני שהוא מקבל החלטות כלכליות, הוא חושב, הוא בודק מה קורה לו עם התקציב, עם היכולת הכלכלית שלו, ולפי זה הוא מקבל החלטה. עכשיו בוא נניח שאותו בן אדם הולך לרכוש דירה, הולך לרכוש נכס. אז מה הוא עושה דבר ראשון? דבר ראשון הוא בודק כמה כסף אני מרוויח בחודש, כמה כסף אני מוציא בחודש, איזה דברים אני יכול לתעדף, סדרי עדיפויות, איזה דברים אני יכול להזיז אותם הצידה. ובעצם כל דבר הוא מתוכנן, הוא בודק. ואז כשהוא קונה דירה, אז קורה אחת מהשתיים. או שהוא קונה את הדירה בגלל שהוא בדק והוא ראה שהוא יכול לעמוד ביכולת ההחזר, או שהוא בדק וראה שהוא לא יכול לעמוד ביכולת ההחזר, וגם שם קורה אחת מהשתיים. או שהוא יורד מזה, או שהוא אומר לא. הדבר הזה גורם לי לחשוב איך אני מגדיל הכנסות, איך אני מתייעל בהוצאות, איך אני עושה דברים מסוימים. צריך להבין שכשאני מסגל לעצמי צורת חשיבה כזו, אז הדברים האלה פתאום נהיים כחלק מהחשיבה שלנו. אנשים שמצליחים, אנשים שמתקדמים קדימה, יש להם הרבה מאוד דברים שמאפיינים אותם, כמובן לא לחכמים לחם, יזמים, אנשים עשירים, כולם מה שמאפיין אותם, שיש להם דפוס של התנהלות, דפוס של חשיבה, דפוס של קבלת החלטות, שגורמת להם להתנהל בצורה מסוימת. ויש אנשים שזה הפוך. תמיד כשהם ניגשים לפסח, הם ניגשים לסוכות, הם ניגשים לפורים, הם ניגשים לכל דבר, הם תמיד נגררים, תמיד ברגע האחרון, תמיד לא מתוכננים, הם תמיד ייקחו הלוואות, והם ייקחו את ההלוואות היקרות, ואנחנו נדבר עוד מעט על מה קורה כשלא מתוכננים, איך זה פוגע לנו בצורה ישירה בדירוג האשראי שלנו, במימון וכל הדברים האלה, אבל כשאנחנו מתנהלים ככה, בסוף אנחנו מפסידים הרבה מאוד כסף. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה, אני אחזור לשתי המערכות האלה, כי זה חשוב, כי זה בעצם המפתח לצמיחה כלכלית. תמיד כשאנשים שואלים אותי מה הכי נכון לשים בראש כשניגשים לכסף, כשניגשים לנושא של ניהול תקציב, כשניגשים לנושא של כלכלה, אני אומר, דבר ראשון, הגישה לדברים האלה, בסוף כולנו עוברים את החיים, איך אנחנו עוברים אותם? בוא נשאל שאלה, את שאלת השאלות. מה ההבדל בין בניית תקציב לדקדוקי עניות? הרי אנחנו יושבים פה עכשיו, ופסח הוא עוד פחות מ-30 יום, ואנחנו בעצם שואלים שאלה. אנחנו בעצם רוצים לדעת איך להתנהל נכון. ולהתנהל נכון זה אומר שאנחנו נצטרך לעשות פעולות שעוברות בתוך חשבון הבנק שלנו, בתוך קבלת ההחלטות שלנו, זה יגרום לנו לכל מיני דברים מסוימים. ופה נשאלת השאלה, מה ההבדל בין בניית תקציב לבין דקדוקי עניות? הרי בוא נשאל שאלה כזו, מה גורם לאנשים לא להתנהל נכון? כי אנשים אומרים, אני אתחיל עכשיו לבדוק כמה עולה לי בחודש, אני אתחיל עכשיו לבדוק מה קורה בפסח, חגים הם פעם בחצי שנה, גם בפעם הזו אנחנו נבדוק מה קורה לנו, חיים פה פעם אחת, אתם יודעים, כל האמרות האלה, הברורות גם, אני יכול להבין אותם לגמרי. אז מה ההבדל בין בניית תקציב לבין התכוננות לפסח למשל? התשובה מאוד פשוטה. כל אחד צריך לשאול את עצמו, אם אתה עכשיו שר האוצר של מדינת ישראל, אתה מחליף את בצלאל סמוטריץ', לא בטוח שזה הדבר שאנשים הכי רוצים לעשות בעידן היום ב-2025, אבל בואו נניח שאנחנו מחליפים את שר האוצר היום, אז מה אנחנו צריכים לעשות? לבנות תקציב, לנהל תקציב מדינה. איך עושים את זה? רואים דבר ראשון, מה ההכנסות שלנו, רואים במקביל מה ההוצאות שלנו, ואז מתחילים לעשות התאמות, ואם צריך להיכנס לחובות לפעמים, כמו המלחמה,
אז מדברים על גיוס חוב, על הלוואות, על דברים כאלה, אבל גם את זה עושים בצורה מתוכננת, בצורה מסודרת. כי מה קורה אם לא עושים את זה? מדינות שלא עושות את זה, הגיעו למצב של איטליה לפני כמה שנים, של יוון לפני כמה שנים, של פשיטות רגל, של איראן, של טורקיה, של מדינות, של כלכלות, שפשוט פושטות רגל. צריך להבין משהו אחד. הנושא של התנהלות נכונה עם תקציב, עם חשיבה, זה לא נושא של אפשרות. אני יכול לעשות את זה, אני לא יכול לעשות את זה. זה נושא של הכרח. אנשים עשירים, אנשים שיש להם כסף, מנהלים תקציב, יודעים מה קורה להם. עניים לא מנהלים תקציב, עניים לא יודעים מה קורה להם, אנשים שמתנהלים בחוסר אחריות לא יודעים מה קורה להם בחשבון הבנק, ואני אומר תמיד בהקשרים האלה, אם היינו יכולים לא לשלם חובות, היינו יכולים להגיע לפסח ולא לשלם את הכספים האלה, אז בסדר, אבל בסוף אנחנו צריכים לשלם אותם. ובגלל שאנחנו צריכים לשלם אותם, זו הסיבה שאנחנו צריכים להתנהל בצורה נכונה, לדעת מה קורה לנו. אחרת, יהיה לנו הרבה מאוד כאב, הרבה מאוד סיבות שיגרמו לנו להתחרט על ההתנהלות שלנו. ואני חוזר לנושא של המערכות, כי הדבר הזה הוא בעצם תקווה מאוד מאוד גדולה. למה זה תקווה גדולה? כי ברגע שאני מבין שיש שתי צורות התנהלות, אז אני יכול לקבע לעצמי התנהלות נכונה. תשאלו את עצמכם, אני בטוח שמתוך האנשים ששומעים אותנו עכשיו, אני רואה שהצטרפו הרבה מאוד אנשים, יש הרבה כאלה שניסו להתנהל בצורה נכונה, ניסו לנהל תקציב נכון, פעם, פעמיים, 5 פעמים, עשרות פעמים, ולא תמיד זה הלך להם, והם נשברו באמצע. וצריך להבין שזה מאתגר, כי ברגע שמתחילים לבצע שינויים, לבצע מסגרת, אף דה בהפקר אני חלי, נוח לנו להתנהל בצורה לא מסודרת, בצורה לא מאורגנת, וברגע שמתחילים לעשות את זה, זה קשה. זה כמו כאבי גדילה, אבל כמו כל שינוי, אם עשיתם פעם שינוי בריאותי, דיאטה, משהו מסוים, ברגע שמבינים איך הדברים האלה עובדים, אני אדבר על זה, על מעגלי השינוי, על מוטיבציה, על הרבה מאוד דברים בהקשרים האלה, ברגע שמבינים איך זה עובד, זה תקווה גדולה מאוד. כי אני יכול להבטיח לכם, וישבו אצלי למעלה מ1,000 אנשים, 1,500 אנשים בצורה ישירה, והרבה מאוד אנשים במעגלים רחבים יותר, ואני רואה אנשים שמגיעים ומקבלים לעצמם דבר ראשון דרך חיים כלכלית. כלומר, איך אנחנו רוצים להתנהל בחיים הכלכליים שלנו. עד היום כואב לנו, אנחנו מגלגלים הלוואות, אנחנו חיים לא נכון, אנחנו לא צריכים לחסוך לחתונות ילדים, אנחנו לא צריכים לחסוך לחגים, אנחנו כל הזמן בהלוואות, אנחנו כל הזמן בגלגולים, ואנחנו רוצים לשנות את זה. אנשים שעושים את הדברים האלה, בעצם משנים את הגישה שלהם ומקבלים לעצמם צורת חיים, צורת חשיבה מסוימת, צורת התנהלות שפתאום לא קשה להם. אני יכול להבטיח לכם, אם אתם תנהלו תקציב חצי שנה, ואני כבר אסביר איך עושים את זה, אתם כל החיים תנהלו תקציב. למה? כי בסוף נקודת הבחירה שלנו נמצאת ברמה מסוימת, היא נמצאת בשלב מסוים. יש בן אדם שנקודת הבחירה שלו, שכשהוא נכנס לסופר, מבחינתו לקנות ב3,000, 4,000, 5,000 שקל בלי חשבון, שם הוא נמצא. יש בן אדם שנקודת הבחירה שלו זה בחופשים, זה בנופשים, יש אנשים שזה בתכשיטים, יש אנשים שזה בדברים יותר גדולים, אבל לכל אחד יש את נקודת הבחירה שלו בדברים מסוימים, זה נכון ברוחניות, זה יכול להבדיל גם בגשמיות. וכשאנחנו מקבלים לעצמנו הרגלים, הדברים האלה משתנים וזה עוזר לנו להתנהל בצורה נכונה. עכשיו, צריכים להבין עוד נקודה אחת לפני שאני נכנס לנושא של פסח ותקציב באופן כללי. יש אנשים שקבלת ההחלטות שלהם עצמה משתנתה. אנשים שמספרים שפעם בטייס האוטומטי שלהם הם היו קונים בלי חשבון, כל פעם שהם ראו מבצע הם רצו ורכשו, היו לוקחים הלוואות, מתגלגלים, ופתאום משהו השתנה. איך הדבר הזה קרה? אז התשובה לזה היא פשוטה כמו שאמרתי, ברגע שאנחנו מסגלים הרגלים, הדברים האלה פשוט קורים. ואיפה זה בעצם פוגש אותנו בכל ההתנהלות לפסח? איפה הדבר הזה קורה כשאנחנו ניגשים לקניות? אז אני רוצה לדבר על זה.
דבר ראשון, הרבה מאוד מחקרים, כתבתי על זה גם טור, אני אעלה אותו שבוע. הרבה מאוד מחקרים שנעשו בשנים האחרונות מראים שמי שמבצע הכנות וקניות מוקדמות, הוא יוכל לחסוך עשרות אחוזים ממחירי הקניות לחג. הסיבה לזה היא כפולה. דבר ראשון, שתדעו, אם יש פה אנשים שהם בעלי עסקים, הם יודעים את זה, חלק ניכר מהרשתות, נותני השירותים, עושים מבצעים דווקא בימים האלה. יש לי עסק שאני מלווה, כן, שמוכרים אה, סוג של בגדים, של חלוקים, של דברים כאלה, והם עושים מבצע עד ממש יומיים שלושה אחרי ראש חודש ניסן. הסיבה לזה פשוטה מאוד, שאלתי אותם למה, אומרת לי בעלת החנות, בסוף אנשים בערב פסח קונים, אנשים קונים בערב פסח, תזכרו את זה, אתם מגיעים לי' ניסן, י"א ניסן, הולכים בגאולה, ברבי עקיבא, במרכזי הקניות בבית שמש, במודיעין עילית, אין מקום לזוז, זה נראה כמו בית משוגעים. ומה בעצם קורה? מה בעצם קורה? אנחנו בלאו הכי קונים, אז למה שבא לזה? כי עשיתם מבצעים, הרבה מאוד במבצעים קורים בימים האלה, והם מפסיקים בסמיכות לחג. אני אתן לכם דוגמה ממשהו שראיתי, ויש חסד למשל, היו עושים תמיד מבצעים על ספרינגים, 3 ב-10, אני חושב שזה הפסיק מאז שעלה המחיר של השתייה וירד, אבל שבוע וחצי לפני פסח, לפני סוכות, המבצע הזה היה מפסיק. למה זה היה קורה? כי בלאו הכי אתם בחנות, בלאו הכי אתם קונים, ויש להם אינטרס להביא אנשים כמה שיותר פעמים וכמה שיותר זמן לפני החג, ולכן אז המבצעים קורים. אז דבר ראשון, יש לכם דברים מסוימים שרציתם לקנות, תקנו אותם עכשיו. למה לחכות עם הבגדים, עם המזון, לפחות עם חלקו הגדול, לפני החג? הרבה מאוד מהמבצעים ב5%, 10% ולפעמים יותר קורים עכשיו. יותר מזה, יש דברים שהתג מחיר שלהם מאוד ברור, שתלכו לקניון ואתם לא תוכלו להתמקח על מחיר של נעליים, כן, זה יהיה בהתאם למבצעים בחנות. יש דברים שזה שוק חופשי, ברגע שבעל עסק לחוץ יותר, יש לכם יותר סיכוי, יותר סיבה להתמקח, להוציא מחירים יותר טובים. צריך להבין שבסוף אנחנו עושים הרבה מאוד קניות, אני כבר אדבר על זה, איך לבצע את זה בפועל. אנחנו עושים הרבה מאוד קניות, וככל שנעשה יותר קניות בצורה יותר נכונה, תחשבו שהצלחתם, נניח שאתם עושים 20 קניות, 25 קניות, 30 קניות לחג, נניח. זאת אומרת 30 פעמים. וב-15 מתוכם הצלחתם בגלל תכנון נכון, בגלל שעשיתם את זה עכשיו, יומיים אחרי פורים, ולא רגע לפני פסח, כשכבר אין לנו כוח, הצפנו את המקרר, יש לנו יבלות בידיים, וכבר אין לנו כוח נפשי, גם פיזי וגם נפשי, להגיע לחג הזה בצורה נכונה. תחשבו שעכשיו התחלתם להתכונן לקניות, כוח המקור שלכם הוא הרבה יותר ברור, הוא הרבה יותר גדול. דרך אגב, הרבה יותר נכון לעשות קניות ביום, בתחילת היום. דיברנו על המערכות, איך המערכת שלנו עובדת. כשאנחנו עייפים, כשאנחנו רעבים, כשאנחנו ממוטטים, כשאנחנו יותר קרובים לפסח, קבלת ההחלטות שלנו קטנה. לא הייתם הולכים לחתום על עסקה של 1,000,000 שקל יומיים לפני פסח. למה? כי אין לנו זמן, כי אנחנו לחוצים, כי קשה לנו להחליט. וכשזה מגיע למאות שקלים, אלפי שקלים, ולפעמים עשרות אלפי שקלים, זה כן בסדר. צריך להבין שגם הדברים הקטנים האלה, צריך לתכנן אותם מוקדם. שואלים פה כל מיני שאלות, ואני עוד מעט אתייחס אליהם. בהקשרים האלה, תמיד, אגב, לכל הנושאים האלה של כלכלה התנהגותית, לכל הדברים האלה, יש גם צד שני, כי בסוף, כמו שאמרתי, זה כלכלה התנהגותית, זה התנהגות שלנו, זה צורה איך שאנחנו מתנהלים, ויש הרבה מאוד הטיות לכאן ולכאן. מי שקרא לנושאים האלה, מי שחקר, יש הרבה מאוד הטיות. אבל שוב אני חוזר לנושא של הקניות, מבצעים, הרבה מבצעים טובים, קורים דווקא אחרי פורים, הם פחות קורים בסמיכות לפסח, אז צריכים להבין את זה. דבר שני, אגב, אנשים שהם שיפוצניקים, יש לי הרבה אנשים שליוויתי, יש לי חברים שהם שיפוצניקים, ותשאלו חברים שלכם, מנצלים את המצב הזה, וזה בסדר, זה נושא של היצע וביקוש, כמו שעובד שוק ההון, כמו שעובד שוק הנדל"ן, זה נושא של היצע וביקוש. ברגע שהרבה מאוד אנשים עכשיו רוצים לסייד ורוצים לעשות דברים מסוימים, המחירים יותר יקרים. אז מה זה אומר לנו? אז אני אגיד לכם מה זה אומר לנו. אנחנו עברנו 5 חודשים של חור, כמעט 5 חודשים. מאתגרים.
אברכי הכולל למדו הרבה מאוד, אנשים בעולם העשייה עבדו וכן, והתקדמו והוציאו הרבה מאוד אנרגיות, ואנחנו מרשים לעצמנו, עבדנו קשה, מגיע לנו, ואתם צודקים, גם אני, עבדנו קשה, עבדתי קשה, מגיע לנו, זה נכון, זה מגיע לכולנו. אבל צריך להבין שאנחנו עובדים כל כך קשה בחוץ, בואו נחשוב רגע 5 דקות קודם, וקצת נעבוד בבית, כי לפעמים בן אדם יכול לעבוד כל החורף קשה מאוד, ואז הוא לקח החלטה לעשות איזה שיפוץ בצורה פחות נכונה, לא היה לו כוח לתמחר, לא היה לו כוח להשוות מחירים, או שסתם המחירים יקרים בגלל שעכשיו ערב פסח, שוב היצע וביקוש, והוא משלם עוד 2,000 שקל, עוד 5,000 שקל, עוד 10,000 שקל, היד נטויה, שתבינו שככה עובדת קבלת החלטות. שכאן באוניברסיטי דיברו על מערכת קבלת ההחלטות שלנו, זה מתבטא במהלך החיים בעשרות, במאות אלפי שקלים, במיליונים. כי איך שאנחנו תופסים דברים, ככה אנחנו מבצעים החלטות. ואם למשל בן אדם מתרגל שכל פעם שהוא עושה קניות, הוא מבצע את זה ברגע האחרון, הוא דוחה דברים, הוא לא עושה את זה בצורה מתוכננת, הוא יוציא הרבה מאוד כסף, הרבה מעבר למה שהוא תכנן, הרבה מעבר למה שהוא רצה, הדבר הזה גורם בעצם שאנחנו נפסיד בוודאות הרבה מאוד כסף. הנה, אני חוזר לעסק שאמרתי מקודם, תחשבו שאנשים ישמעו אותנו עכשיו, ייכנסו אליהם עכשיו, אז הם יזכו בהנחות, הם יקבלו מבצעים, אנשים שילכו עכשיו לשיפוץ ויגלו שנכון, הם רצו להגיע לפסח כשהכל מצוחצח, אבל במקום לעשות את זה בטבת הם חיכו לאחרי פורים, והמחירים הרבה יותר יקרים, אז זה יכול להידחות לאחרי פסח, שאגב, שזו תקופה שהמחירים עשויים לרדת, בגלל שבמקצועות החופשיים תמיד אנשים, כשיש להם פחות עבודה, ייתנו לכם מחירים יותר טובים, הם רוצים את העבודה, הדברים האלה ברורים, זה לא אני מחדש את זה עכשיו, ואם אנחנו נתנהל בצורה הזאת, אנחנו פשוט נחסוך כסף, נרוויח הרבה מאוד כסף. הסיבה השנייה שכדאי להקדים לתכנן את הרכישות לפסח, זה מהסיבה הפשוטה שתכנון מוקדם, בניית תקציב לפסח, יגרמו לכם בוודאות להוציא הרבה פחות, אשר אם תבצעו את הקניות בלי חשבון. אני רוצה לדבר קצת על כל הנושא של קניות, של כלכלה התנהגותית, של קנייה חכמה. צריכים להבין ש... רק רגע, יהיה לי פה... צריכים להבין בעולם העסקים, בעולם העסקי, משלמים מאות אלפים, משלמים מיליונים לכלכלנים, לאנשים שישבו ויגרמו לנו להוציא, לנו, לכם, לכולנו, גם לי, להוציא כמה שיותר כסף מהכיס. ושוב, יש לנו קבלת החלטות מסוימת וגורמים לנו להוציא הרבה מאוד כסף. בואו נדבר כמה מילים על קניות. כשאנחנו עושים קניות בצורה לא מתוכננת, כשאנחנו רעבים, כשאנחנו עייפים, כשאנחנו קרובים לחג הפסח, אז שימו לב מה עובר לכם בראש. נעלם החלק הרציונלי, נעלם הנושא של תקציב. כלומר, אם בסוף אתם תיכנסו למינוס או תיקחו הלוואה, אתם תשלמו אותה. אף אחד לא ישלם אותה, אתם תשלמו אותה. אבל אנחנו לא חושבים על זה, כי פסח ומה, אנחנו נגיע בלי הדבר הזה והזה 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 לחג, אז אנחנו קונים. ואנחנו נכנסים לחנות. אגב, חשבתם פעם איפה החלונות בסופר? אז מי ששמע את ההרצאות שלי מכיר את זה, בסופר אין חלונות. למה אין חלונות בסופר? כדי שתחושת הזמן תאבד לנו. אנחנו נכנסים לסופר ויש אור ניאון כזה של בית חולים, ואין חלונות. אם אתם נכנסים חצי שעה לפני השקיעה, מה שיקרה שאתם תברחו מהסופר אחרי חצי שעה, אחרי שעה, כי תחושת הזמן מאוד ממקדת אותנו, מאוד מפקסת אותנו. כשאנחנו לא ממוקדים עם הנושא של קניות, אז הנושא של ההשפעות הכלכליות מאוד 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 משפיע עלינו. אגב, בהקשר הזה, הנושא של מבצעים למשל, מבצעים זה דבר נכון, זה לא נכון, מבצעים לפני פסח, מבצעים במהלך השנה,
אני רוצה לדבר על הטיה, על משהו שפשוט פועל על כולנו. אגב, זה אולי הכוח הכי חזק שעובד על כולנו, הוא עובד בצורה רוחבית בכל תחומי החיים, בחיים האישיים, בחיים הרוחניים, בנושא של קניות, בנושא של השקעות, בשוק ההון, בנדל"ן, בצרכנות נכונה בכל דבר, נושא שנקרא בעצם שנאת הפסד. החוקרים גילו מה שמשפיע עלינו בקבלת החלטות, הנושא של פחד, הנושא של הימנעות בהפסד, משפיע עלינו הרבה יותר מההנאה שברווח. אני אתן דוגמה קצרה בהקשר הזה. אם אתם יוצאים מהרכבת למשל וגיליתם 200 שקל על הרצפה, איך אתם מרגישים? הרגשה נהדרת, מצאנו 200 שקל, סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מה קורה אם יצאתם מהרכבת וגיליתם ששכחתם את הארנק עם 200 שקל? איך אתם מרגישים? באסה, נכון? עכשיו איזו הרגשה יותר חדה? שמצאתם את ה-200 שקלים? או שנאבדו לכם ה-200 שקלים? אז אני בטוח שאתם בבית אומרים את התשובה הפשוטה, ונעשו על זה הרבה מאוד מחקרים והרבה וריאציות, תקראו על זה, שכמובן שנאת ההפסד חזקה הרבה יותר, זה כוח הרבה יותר חזק, וכל בן אדם שמתעסק במכירות, כל בן אדם שמתעסק בשיווק, יגיד לכם, תקשיבו, אני משתמש הרבה מאוד פעמים בשנאת הפסד, מבצעים. הנושא של מבצע, מהר מהר פן ייגמר, משפיע על כולנו, גורם לנו לקבל החלטות בגלל שנאת הפסד. אני מביא תמיד בהקשר הזה, היה מחקר של ה-BBC הבריטי בשנת 2000, כל המבצעים שקורים לקראת סוף השנה האזרחית, הם בדקו עשרות מקרים, ברוב מוחלט של המקרים לאורך השנה המחירים היו זולים יותר, ובכל אופן הפריון של בעלי העסקים, הפריון של הרשתות בחודשים האלה הוא הרבה יותר גבוה בסוף השנה האזרחית. למה זה קורה? בגלל הנושא המובנה שלנו בראש, שלכם בראש אגב, של כולנו, גם שלי. כמה אנשים שיודעים ומכירים את הנושא הזה, בסוף נופלים שם, בגלל הנושא הזה שמהר מהר פן ייגמר, שאנחנו צריכים לקנות מהר, כי אחרת לא יישאר לנו שום דבר. והדבר הזה משפיע עלינו בצורה ישירה בקניות. ברגע שאנחנו מתנהלים בקניות בצורה הזו, שאנחנו מושפעים ממבצעים, ואנחנו קונים בעצם שמערכת מספר אחת שלנו, מערכת מספר אחת שלנו, הטייס האוטומטי שלנו, לוקח אותנו כל פעם לקנות, אנחנו מתנהלים הרבה פחות נכון. שמתם לב פעם, אנשים, מניח שלפחות לחלקכם יש אנשים שיש להם כסף, אנשים מצליחים, אנשים שיש להם הרבה כסף, יש הרבה דברים שמאפיינים אנשים עמידים. אחד הדברים שמאפיין אותם, הם יכולים לקנות יחטה בלי למצמץ, להוציא פתאום הרבה מאוד כסף על דברים מסוימים, אבל הם ייכנסו לאיזה חנות ויפקיעו שם את המחיר של הכל על 20 שקל למשל לבקבוק, הם לא יקנו. ואנחנו לפעמים נשאל את עצמנו למה הם עושים את זה, מה, הוא מתקמצן על 20 שקל? התשובה לזה מאוד פשוטה, הם רואים כסף בצורה אחרת. הם רואים כסף בצורה של זה נכון לי או לא נכון לי, זה סוג של דרך חיים, זה סוג של קבלת החלטות. סיפרה לי תלמידה בקורסים שלנו לפני שנתיים, היא בנקאית בבנק פועלים אני חושב, ונכנסו זוג, ורצו לרכוש פרארי חדשה, פרארי או פורשה, אני חושב, עוד פה ברמת המחירים האלה, שזה למעלה ממיליון שקלים, אין כמעט רכבים כאלה בארץ, והיא מספרת שאחר כך הם התמקחו על העמלת שורה של 12 שקלים, פשוט התמקחו, רבו על זה, ואתה שואל את עצמך, למה אנשים כאלה עושים את זה, אני לא נכנס אם זה נכון או לא, אבל בסוף זה סוג של קבלת החלטות, רואים כל דבר בצורה יחסית לדבר עצמו. האם זה נכון לי עכשיו לבצע את הקנייה, האם זה נכון לי עכשיו להתמקח על זה, או שזה לא נכון לי להתמקח על זה, וזו הסיבה שאנשים מגיעים להישגים כלכליים, דווקא בגלל צורת החשיבה הזו. כשאנחנו מתנהלים ככה, אז הדבר הזה קורה. וליוויתי יותר מדי אנשים ויותר מדי דברים שראיתי כדי לראות שמי שמסגל לעצמו הרגלי חשיבה כאלה פשוט משנה לעצמו את החיים בהקשרים האלה. בואו נדבר על אתגרים כלכליים לפני פסח. הרבה אנשים אומרים, אין לנו תקציב, ההוצאות מנהלות אותנו. אני קונה ואני קונה ואני קונה ואני קונה. זה אתגר, זה פשוט אתגר. אני אדבר עוד כמה דקות איך נכון באופן כללי להתנהל לחגים, איך נכון להתכונן בין הזמן עם אב שיבוא, לחג הסוכות שיהיה עוד חצי שנה, אבל בוא נדבר על עכשיו, כי בסוף אנחנו נמצאים עכשיו, 30 יום לפני פסח, אז מה קורה כרגע?
אז הרבה אנשים אין תקציב, בסוף ההוצאות מנהלות אותנו, אנחנו מתנהלים לא נכון, אנחנו קונים עם לחץ, כמו שאמרתי, בלי תכנון, בסוף הרגשה של חוסר שליטה. אני הרבה פעמים, אני תמיד שואל אנשים שאלות, כי בסוף לשנות הרגלים, צריכים לשאול שאלות, שאלות גורמות לנו לשנות הרגלים, אנחנו מתחילים לשאול את עצמנו למה אנחנו עושים ככה ולמה אנחנו לא עושים ככה. אז אני שואל נשים תמיד את השאלה הזו, איך אתן מרגישות עם קנייה של בגדים לפני החגים, קנייה של מזון? הרבה פעמים התשובה היא, ואני בטוח שאלה ששומעות אותנו עכשיו, לפחות חלקכם מזדהות איתנו, התשובה היא, אנחנו מרגישות שאנחנו גונבות מעצמנו. קנינו, אין לנו חוויית קנייה, לא כיף לנו. עכשיו תחשבו, הוצאתם כסף, הוצאתם הרבה כסף, ואתם מגיעות לחג, ועם קטע של לחץ, בלי תכנון, הרגשה של חוסר שליטה, לא חבל? אין שום סיבה בעולם שזה יקרה. אין שום סיבה בעולם שלא נהנה מהקניות שעשינו. אז איך עושים את זה בפועל? אבל זה אתגר כלכלי שקורה לנו, אין תקציב. קונים עם לחץ, הוצאות לא צפויות, פתאום יש דברים שלא בתכנון. תכננו שההוצאות של פסח יהיו 3,000 שקל, 2,000 שקל, ומצאנו את עצמנו עם 10,000 שקל. תזכרו, אף אחד לא מממן את זה. זה הלוואה מפה, זה הלוואה משם, אם זה מהבנק, אם זה מגופי אשראי, זה עם ריבית. לא היו ימים טובים לגופי האשראי במדינת ישראל, כי הימים האלה לפני חגים. הם בסוף עושים הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד מהפעילות העסקית שלהם מבוססת על החודשים האלה. הרווחים בבנקים, הרווחים בחברות האשראי, זה קורה בגלל החודשים האלה. ואנחנו אלה שגורמים לזה, הוצאות לא צפויות, מוצאים הרבה מאוד כסף על דברים שלא היו בתכנון. מינוס בבנק, אנחנו לפעמים מגדילים אותו. והרבה אנשים, אני אומר להם, רגע, אז מה תעשו? אומרים לי, מה הבעיה? יש מסגרת אשראי, מסגרת זה הלוואה לכל דבר. זה עולה לכם 16%, 12%. אני רוצה שנייה להתייחס לזה. כי אם אתם לוקחים כסף מתקציב, זה נושא של סדרי עדיפויות, אז בסדר גמור. אתם רוצים להוציא 20,000 שקל על אוכל בחוץ, על מסעדות, על שיפוצים 300,000, בשמחה רבה. אם אתם לוקחים את זה מהלוואות שנושאות ריבית, יש לזה עלות אשראי, אז בואו נחשוב שנייה. לפני שאתם עושים את זה, תבדקו כמה כסף אתם משלמים. כי ישבתי פעם עם משפחה, לקחה הלוואה למטבח למשל של 140,000 שקל, והראיתי להם רק את הלוח סילוקין, והם לקחו בפריים פלוס 3, שזה 9% היום, וראינו מה קורה לכסף הזה, כן? שזה הכפלת הכסף תוך מספר שנים אגב. ומה זה אומר? זה אומר שהם לא שילמו על המטבח הזה 100,000 שקל, שילמו 180,000 שקל, 200,000 שקל, לפעמים יותר, לפעמים פחות. למה אני אומר את זה? כי אם אתם לוקחים הלוואות לצורך צריכה, אז דבר ראשון, תשאלו את עצמכם כמה כסף אתם מוכנים לשלם. כי אני מוכן לשלם 100 שקל, אני לא מוכן לשלם 300 שקל. ואתם משלמים את זה. לקחתם הלוואות, לקחתם ריבית, אתם משלמים את זה בסוף. אם לא, תדבר על אלה שמשלמים גם על הוראות קבע שחוזרות להם ועל תכנונים לא נכונים, אבל דבר ראשון זה הגישה. כשיש מינוס, יש הלוואות לא נכונות, אתם משלמים על זה וביוקר, ריבית דריבית, מדברים פה הרבה בקבוצה הנהדרת הזו, ריבית דריבית זה הפלא השמיני בתבל, משפט שמיוחס לאנשטיין, מי שמבין את זה מרוויח, מי שלא משלם, אז אוהבים להתמקד בחלק של השקעות ושוק ההון וחוק ה-72 והכפלות, וזה נהדר, תתמקדו בהקשרים האלה. מי שלא משלם, אתם משלמים הרבה מאוד כסף כשאתם לוקחים הלוואות לצריכה ומשלמים הרבה מאוד ריבית. תשאלו את עצמכם לפני הלוואות כמה כסף אני מוכן לשלם על המוצר הזה. יש מושג שנקרא גילום עמלות, כן, אז פה זה אותו הקשר, פשוט להבין בסוף כמה כסף זה עולה לנו עם הריבית, עם העמלות, עם כל המסביב. הלוואות לא מתוכננות כמו שאמרתי, מספר רב של פעמים בחלק מהמקרים, אגב, אני ארחיב עוד מעט על חלק של מימון, אבל צריך להבין שמי שלוקח הלוואה אחת של 200,000 שקל, או 6 הלוואות של 200,000 שקל, פוגע לעצמו בדירוג האשראי. מה זה אומר לנו בפועל? ריבית יותר גבוהה, לפעמים יסרבו לנו להלוואות, יותר לחץ, הרבה מאוד אנרגיות שמבוזבזות, שיכלתם להשקיע אותם בהעלאת שכר, בהגדלת הכנסות, בדברים טובים לעצמכם שתוכלו לעשות אותם, אבל לא עשיתם את זה כי לא הייתם מתוכננים. יש לנו אנרגיות, לכולנו. אנחנו מוצאים הרבה מאוד אנרגיות, ולאיפה אנחנו שמים אותם. מי שלא מתוכנן, כן, בזה אני רוצה לתחום את הדבר הזה, וכן, ולעבור לפרקטיקה, אבל תבינו, מי שלא מתוכנן בנושא כלכלי, מבזבז
המון אנרגיות, שזה יכול להיות שליש מהיום, או זה שליש מהחיים, חצי מהיום, 70% מהיום, על לחץ, על פאניקה, על גיוס חוב, על גלגול גמחים, על החלפת הלוואות מהלוואה כזאת להלוואה אחרת, ובסוף האנרגיות שלנו מוגבלות. מה החבר שלו עושה? הוא מתוכנן, הוא יודע מה קורה, איפה הוא שם את האנרגיות שלו? באיך הוא מגדיל הכנסות, באיך הוא מייעל את העסק שלו, באיך הוא מתייעל ברמה אישית, כן, באנרגיות שלו, שהן יהיו חיוביות יותר, וזה קורה בגלל שישבתם יום אחד ושמעתם על הנושא של מערכת קבלת ההחלטות, מערכת מספר 1 ומערכת מספר 2, ואמרתם רגע אחד, אנחנו רוצים להיות במערכת מספר 1 חיים רגועים, אנחנו רוצים לקבע לעצמנו החלטות כלכליות נכונות. ואם לא תעשו את זה, אז ההוצאות ינהלו אתכם, תקנו לחץ. כל הזמן יהיו דברים לא צפויים, פתאום מגיע פסח, פתאום מגיע סוכות, פתאום מגיע בין הזמנים, פתאום מתקלקל המקרר, כן, מכשיר החשמל הרי סיני, בסוף זה קורה. תהיו כל הזמן במינוס, עוד לא מתוכנות, עזבו את החתונות ילדים, את השמחות, ששם בכלל, להתנהל נכון. אז מגיע לשם, יש מעברות. השבוע הזה שבו הייתי משפחה, ההורים קרסו בגלל התנהלות לא נכונה, קרסו עם כל המשמעויות, וחבל, הדברים האלה בידינו למנוע אותם. אז בואו נדבר איך בעצם עושים את זה בפועל, איך עושים את הדבר הזה. אז אני רוצה להסתכל בכלל באופן כללי על כל הנושא של תקציב, רגע בואו נראה שנייה שאלות ששאלו, האם נכון לרשום כל הוצאה בחיים, שזה רדיפה אחרי הרוח, זה לא עובד, אז בואו נדבר על זה, אני רוצה ממש לדבר בפרקטיקה. עוד מישהו שואל כשקונים מחירות, קונים כמויות שלא באמת צריכים, כי זה זול, בהחלט, כבר נדבר על הפרקטיקה. אז בואו ניכנס לזה. אני רוצה להעלות את אקסל שלנו. אגב, מי שירצה שישלח לי אחר כך מייל, ואני אשלח לו בעזרת השם את האקסל. דרך אגב, תושבי ירושלים, אם יש פה תושבי ירושלים ששומעים אותנו, יכול להיות מאוד, אני בדקתי את זה ברגע האחרון, אז אני לא מבטיח, אבל יכול להיות מאוד שיהיה אפשר לקבל ליווי של פגישה, 2-3, לא איתי, אבל עם אחד מהמלווים שלנו במסילה. תשלחו לי בשביל זה אם אתם תושבי ירושלים, שם, מספר זהות וטלפון. מי שרוצה גם את האקסל שישלח לי למייל שלי ואני אשלח לו בעזרת השם. אגב, שלחתי מדריך להיכרות עם המכשירים הפיננסיים לפני תקופה, השתדלתי לשלוח לכולם, אם יש מישהו שלא קיבל שיקפיץ לי, אני אשלח, כי היו הרבה ששלחו בצ'אט ולא שמתי לב לכולם מי שלח ומי לא שלח. טוב, בואו נדבר על התקציב ואיך עושים את זה ונרד לפרקטיקה של פסח הזה. אז דבר ראשון, אתם רואים פה, אתם משותפים פה עם האקסל, אז שימו לב, יש פה בעצם לשוניות, תמונת מצב חודשית, שנתית, יחסים מול התחייבות שאני כבר אדבר עליה, וסיכום תמונת המצב שלנו. האקסל הזה מאוד פרקטי, הוא מאוד עוזר, אפשר גם להשתמש בעוד אפליקציות, יש לה אפליקציה של רייסאפ ועוד אפליקציות טובות. אני באופן אישי אוהב אקסלים בגלל שזה גורם לנו להיות ממוקדים, אנחנו בעצם רואים מה קורה שם. אני רואה ששולחים לי להודעות האלה, לא קיבלתי, תשלחו לי למייל שלי תשלחו, כי בצ'אט זה לפעמים נאבד, אז תשלחו לי למייל שלי. כשאני כותב, אם הנושא הוא של מודעות כלכלית, כשאנחנו עושים את זה באקסל, לא צריכים כל החיים, עוד מעט נדבר על השאלה ששאלו פה. אגב, שמלחיצה את כולנו רוצים לעשות שינויים, למה בן אדם מפחד להפסיק לעשן? הוא מפחד על ההפסקת קפה הזאת בכולל או בעבודה, שלא יהיה לו את הסיגריה. אנשים מפחדים לעשות דיאטה, כי הם מפחדים מהרגעים האלה שהם ילכו למסעדה או לחתונה, והם לא יוכלו לאכול את הסטייק שלהם. אני צריך לפתור את זה, להבין על מה זה יושב ואיך פותרים את זה. אותו דבר כאן בתקציב. אנחנו מפחדים שזה ירדוף אותנו, זה לא ירדוף אתכם, עוד רגע תבינו גם למה. אז דבר ראשון, התקציב מתחלק לחודשי ושנתי. בואו נדבר על הכנסות. אני מתמקד בשכירים, אני אדבר 2 מילים על עצמאים, אבל בעיקר בשכירים, כי בעצמאים זה הופך את הסיפור להרבה יותר מורכב.
אם למשל, בוא נניח שהבעל הוא מלמד, אני אוהב תמיד לנקוט את הדוגמאות האלה, הם שווים לכל נפש, ונניח הוא מרוויח 9,000 שקלים, אז אני רושם את זה פה, נניח שיש לו גם כולל ערב, כולל צהריים, שהוא מרוויח מזה עוד 1,000 שקל, אז אני ארשום את זה. בוא נניח שהקצבת ילדים היא 700 שקלים, כמובן שזה לא עגול, אבל אני עושה את זה עגול. אגב, אם יש לכם הכנסה מנכס, כלומר אתם שוכרים ומשכירים, תרשמו בהכנסות את ההכנסה, נניח יש 3,000 שקלים, ותרשמו במקביל בהוצאות את ההוצאה, שכר דירה, משכנתה, כל הדברים האלה. אל תעשו קיזוזים, כי זה יעשה לכם שכל אם תעשו את זה ככה, זה יעשה לכם פחות שכל אם אתם תתנהלו בזה אחרת, כי הסיבה פשוטה, תחשבו שפתאום סוחר לא משלם, או קורה משהו מסוים בהקשרים האלה. עכשיו, בוא נניח שהאישה מורה, כן? ומרוויחה גם 10,000 שקל לצורך העניין, אז יש לנו פה 23,000 שקל שעה, בסדר? יש משפחות שיהיה להם יותר, יש משפחות שיהיה להם פחות, ממוצע הכנסה לנפש במשפחה חרדית אגב, עומד על 15,000 שקלים, תזכרו תמיד, אני אומר את זה תמיד בהרצאות שלי, ממוצע זה לא משהו שמשקף לגמרי, כי אם אחרי ההרצאה פה אני עושה לכם מבחן, ונניח ש50% קיבלו 100 ו50% קיבלו 75, אז הממוצע יתכנס ל-75%, כמובן שזה לא מדויק לגמרי, כי אם אני מסתכל לכל אחד כתצפית, אז או שהוא הקשיב לגמרי וקיבל 100%, או שהוא לא הקשיב בכלל וקיבל 50, הוא ניחש. אז יש צורה אחרת לעשות את זה כחציוני, ושם המספרים משתנים קצת, אבל עזבו רגע את הממוצעים, תעשו את זה כל אחד בסוף ברגע האמת אצלו בבית. פה אני רושם שכר דירה, משכנתה, ארנונה. אגב, אני רוצה דגש מאוד מאוד חשוב. הרבה אנשים מגישים ארנונה ברגע האחרון, או שדוחים את זה מכל מיני סיבות מסוימות. אחד מהסיבות שאנשים מתנהלים לא נכון, כי אין להם הוראות קבע מסודרות לארנונה, לוועד בית, לביטוח לאומי, לקופת חולים, למים, חשמל, לכל הדברים האלה. תעשו לעצמכם טובה. אתם מסיימים את ההרצאה הזאת, תעשו הוראות קבע לכל הדברים האלה, מכמה סיבות. דבר ראשון, זה לא יגרום לכם חוב. יגרום לחוב. אני חושב שפתאום מצטבר להם 7,000 שקל לארנונה, 2,000 שקל למים, מקדמות ביטוח לאומי, מע"מ, מס הכנסה, מזה מתחילה תסבוכת כלכלית. הרי תשלמו את זה, אז למה אנחנו דוחים? אין שום סיבה בעולם לדחות את זה, אל תדחו. תעשו הוראות קבע לכל הדברים האלה, תוך כדי שאתם ממלאים את זה. שכר לימוד בנים, בנות, אגב, הרבה אנשים, אני יושב איתם על זה, אני אומר להם, ניסיתם לבקש הנחה מהישיבה, אומרים לי למה שייתנו לנו הנחה? הרבה מאוד מקרים, אני לא אומר תמיד, הרבה מאוד מקרים אנשים מבקשים, יש להם הרבה ילדים, מקבלים הנחות. מקווה שאין פה מנהלי ישיבות שכועסים עליי עכשיו, אבל הרבה מאוד פעמים אפשר לבקש. כשאני עובר על הסעיפים שלי, יש לי מודעות כלכלית, פתאום אני רואה מה קורה. פתאום זה מניע אותי לפעולה. אם בן אדם יושב ויוצא לו פה נניח 2,000 שקל, והוא אומר, רגע, בוא נבדוק את זה, ואז הוא שואל את החברוסה שלו, את השכן שלו, את החבר שלו, והוא אומר לו, כן, הבן שלי גם לומד באותה ישיבה, נתנו לי הנחה של 200 שקל בחודש, זה 2,400 שקל בשנה, עשיתם את זה בשיחת טלפון, וזה קרה בגלל מודעות כלכלית, בגלל שעשיתם את האקסל הזה. צריך להבין שזה מה שממקד אותנו. הדברים האלה של המספרים, אני תמיד אומר, בסוף הכל עובר דרך המספרים, דרך התקציב שלנו. אז תמלאו את הדברים האלה, כמו לכם מטפלת, מעונות, יש עכשיו איזה נושא מאוד מאתגר, שיעורים פרטיים, חוגים, הסעות, כל הדברים האלה, עוזרת בית, גנרטור למי שיש, תוסיפו סעיפים, תחסירו סעיפים, יש לנו משתנות, תקשורת נייח, נייד, מחשבים, גז מים חשמל, עמלות, ופה זה נושא של החזרי חובות, אני כבר אגע בזה, שנייה לפני זה משהו מאוד חשוב. שימו לב שכל מה שעברנו פה עכשיו, זה דברים קבועים, על כורחך אתה חי. אין לנו נקודת בחירה. אנשים אומרים לי תמיד, ושאלו את זה פה עכשיו בצ'אט, כל כך הרבה סעיפים, איזה בלגן, מה אני השתגעתי, אני תקציבאי, אז דבר ראשון, אין לכם זכות בחירה במשכנתה, היא פחות או יותר תהיה אותו דבר, כמובן שגובה הריבית משפיע עליה, ושינויים קטנים, מסלול של משתנה ודברים כאלה, מסלולים צמודי מדד, אבל זה לא יהיה דרסטי, ארנונה, ועד בית, ביטוח לאומי, כל הדברים האלה הם קבועים. שימו לב, רוב הסעיפים, רוב ההוצאות שלכם הם הוצאות קבועות, אין לכם נקודת בחירה בדברים האלה. אז דבר ראשון, זה מגיע. אז אנחנו מחפשים איפה נקודת הבחירה שלנו. אז בואו נלך לנקודת הבחירה בהוצאות. זה קורה פה. זה קורה באזורים האלה. זה קורה בקניות, בסופר.
זה קורה במסעדות, אוכל בחוץ, קניות לשבת של אוכל מוכן ב-500 שקל לשבת, למשל, וזה קורה אצל להרבה מאוד אנשים שלא סוגרים חודש. זה קורה בהרבה רכישות קטנות, זה קורה בביגוד ובבילויים. עכשיו, הדברים האלה, אני אגיד לכם מה האתגר ומה התקווה הגדולה. האתגר הוא שזה דברים שהם קשים לנו, כי זה יושב לנו על הדברים הכי מאתגרים, על הקניות. מי שעושה קנייה פעם בשבוע, ומי שלא עושה קנייה פעם בשבוע, כלומר לא מתוכנן, זה פשוט הבדלים של עשרות אחוזים, ולפעמים גם מאות אחוזים, ובסוף זה מתבטא באלפי שקלים, במאות אלפי שקלים במהלך החיים. אתם יודעים למה? כי כל כניסה שלנו לסופר גורמת לנו להוציא עוד כסף. אני אספר לכם על עצמי. אני בן אדם שאני נכנס, אני קונה. יש אנשים שהם קונים, הם חיים בתחושת שפע, הם רוצים לקנות, ואם אני נכנס לחנות, אני יודע שאני אקנה הרבה יותר, מאשר אם אני אשלח את הילדים שלי, או שאשתי תעשה את הקניות, ודווקא לכן זה סיבה שאני לא אכנס לחנות, אני אעשה קנייה פעם בשבוע. עם תקציב מוגדר, עם משהו מסוים, ואת הכסף שלא הוצאתי שם, אני אקח את זה דווקא לדברים שאני רוצה, לחופש, לדברים שאני נהנה מהם, להשקעות, לחסכונות, לדברים מסוימים. זה בדיוק הנושא של תקציב. אבל אנחנו נופלים בקניות, ורשתות השיווק משלמות מיליארדים לאנשים שיגרמו לכם להוציא את הארנק מהכיס וכמה שיותר פעמים, ועכשיו תשאלו את עצמכם, האם אתם מוכנים לאפשר את זה? אז איך מתנהלים עם קניות נכון? דבר ראשון, מגדירים תקציב. כמה כסף אנחנו באמת צריכים בחודש? נניח שאמרתי 4,000 שקל, 1,000 שקל לשבוע, כמובן זה באופן רנדומלי, דרך אגב, נתונים ממספרים שלנו שאנחנו מכירים, זה משהו היינו אומרים תמיד בין 100 ל-150 שקל לנפש לשבוע, בדרך כלל זה יותר. נתונים של הלמ"ס אגב, הם לפני שנתיים, משפחה של 6 נפשות, 174 שקל לנפש, השלם גדול מסך הקו, ככל שיש לנו יותר נפשות במשפחה, אחוז הצריכה לנפש יורד, רואים את זה גם בנתונים של חברת חשמל, אגב, תיכנסו ותראו. בוא נניח שאגב זה משפחה של 7 נפשות, אז אפשר לראות שהממוצע לנפש הוא 136 שקל, אם זה 5 נפשות הממוצע עומד על 190, אם זה 3 נפשות למשל, זה כבר 317. תבדקו איפה אתם עומדים, לא כי אני אומר לכם לחסוך שם, תבדקו איפה אתם עומדים, כי אם אתם הרבה מעבר לממוצע, יכול להיות שנכון לכם להתנהל נכון בכסף הזה ולקחת אותו למשל לעוד 500 שקל או 1,000 שקל בחודש בקרן השתלמות או בגמל להשקעה. זה יעשה לכם טוב, יהיה לכם הרבה יותר כסף. זה הגישה אגב, לשינויים כלכליים, זה הגישה שצריכה להיות, לא לחתוך בבשר החי, זה לא יעבוד. להבין כמה אנחנו מרוויחים, כמה אנחנו מוציאים, איפה אנחנו רוצים להיות ומשם להתקדם. אז פשוט לעשות את הדברים האלה בקניות, לעשות קנייה פעם בשבוע, עם תקציב. עם רשימה די סגורה, בסוף הדברים חוזרים על עצמם. אנשים אומרים לי, מה, כל יום זה משתנה, כל שבוע זה משתנה. לא נכון, זה לא אמיתי. אתם מוציאים בכל חודש כמעט את אותו... אתם אוכלים בכל חודש, בכל שבוע, פחות או יותר בדברים הרגילים, לא במסעדות. את אותם דברים שאתם אוכלים בימים אחרים, ולכן זה כן דבר שאפשר לעשות שם תקציב. אפשר לבנות תקציב בצורה נכונה, לדעת מה קורה שם. זה דבר שאפשר לעשות אותו, זה הבחירה שלכם. גם הנושא של ביגוד, להגדיר רכישות קטנות, להגדיר כמה כסף אנחנו הולכים להוציא בחודשי. יש שעושים את כל הדברים האלה, אני לא מילאתי פה, שכל אחד ימלא לבד. אני הולך, כמובן נושא של מעשרות וצדקה, ובואו, לפני שאני רואה את השורה התחתונה, כמה עולה לי בחודש, כי זה עושה פה את השורה התחתונה, פה אפשר לראות שאנחנו מרוויחים 23 ומשהו באקסל שעשינו פה, ואני רשמתי 6,000 שקל הוצאות, אז נשאר 17,700. בואו נדבר רגע על החזרי חובות. אחד מהדברים שמכבידים על משקי בית זה הנושא הזה. אנשים ניגשים להלוואות בצורה של, תסלחו לי על הביטוי, של כיתה א'. אני אגיד לכם למה. בואו נדבר רגע על חתונות ילדים.
סיפור, ישבתי עם משפחה לפני כמה שנים, מספר את זה תמיד, אבל זה קורה כל הזמן, כל שבוע, כל יומיים, וריאציות מסוימות. אישה מרוויחה 25,000 שקל בחודש, יש לה עסק טוב, בא לברך, חיתנו כמה ילדים, משפחה מאחד מהחסידויות מבית שמש, ויש להם 17,000 שקל החזרי חובות בחודש. 17,000 שקל. על סכום של כמה מאות אלפי שקלים. עכשיו אני אומר לו מה הסיפור, כן, זה גומר אותם, זה מציק להם, אז הוא אומר לי, אבא שלי אמר לי לא לקחת ריבית, שאלתי אם זה נושא הלכתי, השקפתי, כי אם זה נושא הלכתי, השקפתי, אני אומר, שמה, הוא אומר לי לא, אבל למה נשלם לבנק ריבית? ואז אני מסתכל בצד שמאל, בטור של העו"ש, אנחנו רואים שם 80,000 שקל מינוס, ואז אני שואל, ומה זה? אז הוא אומר לי, וואו, לא שמתי לב, עכשיו הוא משלם על המינוס הזה, בתקופה של היום 12%, 16%, זה המון כסף. אם הוא היה לוקח את כל הכסף הזה, מסדר אותו בתוך משכנתה, זה היה מסדר את זה לגמרי אחרת. סתם שנשים, כן, שנבין, לצורך העניין. בן אדם מגיע, מחתן את הילד שלו, נניח, או לוקח הלוואות, כן, בוא נדבר קצת בסכומים גבוהים. לוקח 200,000 שקל, כן? לוקח 200,000 שקל מגמח. אם זה 1,000 שקל, ההחזרים בגמחים רגילים, זה 1,000 שקל על כל 10,000 דולר, משהו כזה, מלמעלה מלמטה, נכון? ב-200,000 שקל זה 5,000 שקל בחודש החזר. אם זה יהיה במשכנתה, אנחנו נגיע ל-1,100 שקל החזר. שתבינו שהדברים האלה, זה מה שעושה את ההבדל אצל הרבה משקי בית בהתנהלות נכונה ללא נכונה. אגב, ניקח את זה קדימה, לא לזה התכנסנו הערב, אולי נעשה גם יום אחד הרצאה על חתונות ילדים, אבל הדבר הזה הוא קריטי. תנהלו נכון את ההלוואות שלכם. אין מצב שבן אדם לוקח הלוואה ולא עושה את האקסל הזה, ולא עושה לעצמו אקסל ויודע כמה הכנסה פנויה יש לו בחודש, ואז הוא לוקח את ההלוואה. אחרת מה יקרה? תחשבו את אותה משפחה שחסר להם 10,000 שקל בחודש, ומשלמים על זה 15% ריבית, ויש להם, הם נניח, מרוויחים 10, מוציאים 11,000 שקל, חסר להם 1,000 שקל בהכנסות בחודש, מתקשר מנהל הבנק, אומר, חברים, אי אפשר להמשיך ככה, בוא תן לכם הלוואה של 10,000 שקל, ב-500 שקל לחודש החזרים. לקחת הלוואה או לא לקחת? בוודאי שלא לקחת. כי חסר להם 1,000 שקל בחודש, הם מדממים, ברגע הכלכלי חסר לי כסף, אני מדמם. זה דימום, הייתם מסכימים שינזול לכם דם כל חודש? זה מה שקורה? שאתם מתנהלים לא נכון עם הלוואות ועם כל הדברים האלה. עכשיו, מה קורה בעצם? אותה משפחה, תיקח את ה-500 שקל, תחזור למינוס תוך כמה זמן? תוך 6.5 חודשים, כי זה 1,000 שקל חסר להם, עוד 500 שקל, הם יחזרו למינוס, וזה קורה לאנשים כל הזמן. לוקחים עוד הלוואה ועוד הלוואה ומתגלגלים, אז לא, לעצור את הדבר הזה. עשו לעצמכם טובה, אתם שומעים אותי עכשיו, זה המתנה הכי טובה שתיתנו לעצמכם. תבנו תקציב, קחו את האקסל הזה, תראו כמה כסף עולה לכם בחודש, תדרו את ההלוואות בצורה נכונה, על ידי משכנתה, על ידי פריסת חובות נכונה, לראות מה קורה קדימה, זה פשוט לא תכלס. עכשיו, גם בהקשר של החג, בואו נדבר רגע על מימון לחג. דבר ראשון, הכי טוב, שלא תיקחו הלוואות. מי שתכנן את החג, לא לוקח הלוואות. מה הוא עושה? כבר היום הוא לוקח את העמודה הזו, של תמונת מצב שנתית, עובר לפה, ורושם כמה הכנסות שנתיות יהיה לו, אם יש לו ירידה בפריון עבודה, כי בניסן הוא מרוויח פחות 2,000 שקל, ובאב פחות 2,000 שקל לצורך העניין, אז יש לו פחות כסף, זה משפיע בסוף. דווקא בחודשים שאנחנו צריכים הכי הרבה כסף, ההוצאות שלנו גדלות, אז יורד לנו ההכנסות. אז תבדקו את זה. ואז אני הולך למעגל השנה, כמה עולה לי, אגב, אל תכפלו פה, יש פה ארנונה וביטוחים, דברים שחוזרים על עצמם, כי יש אנשים שמשלמים את זה בשנתי, שזה פשוט, אל תכפלו את זה. כמה לכם ביגוד, שהוא מעבר לחודשי, כמה עולה לכם מתנות, מה קורה במעגל השנה, כמה עולה לכם פסח, תבדקו. ואז בשורה התחתונה אתם תראו פה סיכום תמונת מצב, מה ההכנסות שלנו, מה ההוצאות, מה ההפרש החודשי, מה רמת החוב. דבר ראשון, מודעות, כתוב בעיה בסדר הוצאה וחצי פרנסה, ברגע שיש לנו אינדיקציה, מה קורה, כמה כסף אני מרוויח, כמה אני מוציא, מה היחס של החוב שלי בחודש, זה לא שכל. תקשיבו, אין משק בית שאין לו פתרון כלכלי לכולם, גם למי שמסובך. תמיד אפשר לפשוט רגל, זה לא פתרון שכיף לעשות אותו, אבל זה גם פתרון. כן, הלכתי לצורה הכי קיצונית, כמעט כל מי ששומע אותנו,
האתגרים הכלכליים קורים בגלל חוסר סדר, בגלל שלא עושים את הדברים האלה, בגלל שאתם לא מתנהלים כמו שר אוצר. תתחילו להתנהל כמו שר אוצר. תראו מה קורה לכם בחודשי, בשנתי, מה קורה פה בסוף בשורה התחתונה. עכשיו, כנושא אידיאלי, הכי נכון, הכי טוב, שכל חודש מה שתעשו, תפרישו שנתי, כלומר אם אתם רואים בו בשנתי, בשורה התחתונה נניח, שעולה לכם בחודש עוד 2,000 שקל, בואו נניח נוסיף פה עוד 20,000 שקל, נניח. אז בחלוקה חודשית הוא עושה פה שזה עוד 14,600. סליחה שזה מתחלק, כן, ביתרה שנתית זה, כן, זה מינוס של 24,000 שקל, כי עשינו מקודם ירידה בפריון עבודה, ואז זה בעצם לוקח את כל ה, את כל הכסף הזה, ומראה לנו כמה כסף חסר לנו בחודש. ואז אני יודע כמה כסף אני צריך בשביל השנתי. הרבה אנשים שמים כל חודש בקרן כספית או בפק"ם, ואני אומר לכם תשימו בגמ"ח, כי אם זה 500 שקל, 1,000 שקל, זה לא, אתם לא תרוויחו הרבה כסף, ותעשו מזה מצווה וסייעתא דשמיא, שימו כסף בגמ"ח, הרבה אנשים, הרבה גמ"חים, כמובן גמ"ח שיש לו תזרים, אתם סומכים עליו, שלא יגיד לכם לפני פסח אין לי כסף. הרבה אנשים שמים בגמ"ח, ולפני פסח הם מושכים את הכסף, תחשבו איזה בני מלכים אתם מגיעים לפסח. אז זה הצורה האידיאלית, מי שעשה את זה נהדר. עכשיו, מה קורה מי שלא עשה את זה? אז אין ברירה, אתם תצטרכו לקחת הלוואה, כן? ישבתם, עשיתם את האקסל, אתם אמרו שאתם צריכים לפסח עוד 5,000 שקל. אז דבר ראשון, אתם תצטרכו לקחת הלוואה. השאלה, איך לקחת את ההלוואה הזו? אז דבר ראשון, לעשות את האקסל, להבין כמה הכנסה פנויה יש לנו, כמה אנחנו יכולים לייצר. אם ראינו שאין לנו הכנסה פנויה, לא יעזור לקחת הלוואה. צריך להבין איך מייצרים הכנסה פנויה, מייצרים אותה משתי דרכים, או להגדיל הכנסות. וזו סוגיה בפני עצמה איך מגדילים הכנסות, אבל אפשר וחייבים להגדיל הכנסות, וזה לא בעיה להגדיל הכנסות. צריכים סייעתא דשמיא, אני כבר אראה לכם דברי הפליליות בהקשר הזה. אבל אפשר להגדיל הכנסות, כל משק בית, כל אחד יכול להגדיל הכנסות. אם זה עסק, אם זה כשכיר, צריכים להבין כמה כסף יש להם. אגב, כשאנחנו יודעים כמה כסף אנחנו צריכים, זה מנוע להגדלת הכנסות. אתם יודעים למה? כי פתאום יש לנו אנרגיות. מניח שאני רואה שיש פה ממש המון אנשים שנמצאים פה, וכולכם אנשים רציונליים, ואתם רוצים שיהיה לכם טוב. בסוף אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב, אנשים שואלים אותי, למה שנעשה שינויים, למה שמישהו יעשה שינוי? התשובה מאוד פשוטה, בואו רוצה שיהיה לכם טוב, ואתם רוצים שיהיה לכם טוב, זה הסיבה שתעשו שינויים. אין שתי ברירות בחיים, אי אפשר לחיות עם חובות. זה הורס את החיים, אין פה שתי ברירות. עכשיו, מי שרוצה לעשות שינויים, ברגע שהוא רואה מול הפרצוף שלו כמה כסף חסר לו בחודש, אם חסר, אז זה מנוע לבקש העלאה למשל מהמעסיק. עד היום פחדנו, נכון, דיברנו על שנאת הפסד, על פחד, לקח אותנו אחורה, מה פתאום שאני אעשה את זה, אני מפחד, הוא יגיד לי לא. כתבתי על זה פנטור בהקשר הזה. למה אנחנו מפחדים להצליח? למה אנחנו מפחדים להצליח? למה אנחנו מפחדים לבקש העלאה בשכר? אנחנו מפחדים להיכשל, אבל לא מקסימום נחזור לנקודת ההחלטה. אין לנו בכלל ברירה בהקשרים האלה. עכשיו צריך להבין שברגע שאנחנו נדע כמה כסף עולה לנו בחודש, אנחנו נתנהל נכון, נרצה להתקדם קדימה. וזה נותן לנו כוח. אז תעשו את הדבר הזה, תעשו את האקסל הזה. עכשיו, אם אתם רואים, אם אתם צריכים לקחת הלוואה, תבינו שלכל שבת יש מוצאי שבת, וזה ימקד אתכם. כי זה יגרום לכם פתאום לחשוב, אולי אפשר לדחות את השיפוץ לעוד תקופה, כשיהיה לנו קצת רוגע כלכלי, כשנגדיל הכנסות, אולי אפשר דברים מסוימים לתעדף אותם, שתבינו, להגיע לחג, לעשות צריכה מטורפת, ולקחת בסוף הלוואות זה לא תכלס. מיד אחרי זה מגיע בין הזמנים, מיד אחרי זה מגיע סוכות, אנשים מסתבכים כלכלית בגלל שהם לא מנהלים נכון את התקציב שלהם. אתם תדעו מה קורה עם התקציב, תהיו שרי האוצר, מבטיח לכם, אתם תצמחו כלכלית, זה פשוט קורה כי אתם אנשים הגיוניים, אתם אנשים רציונליים, אתם רוצים להצליח. אז זה הסוד לכל הדבר הזה של הצלחה כלכלית, זה ממקד אותם. בואו נסתכל קצת על שאלות, אני כבר אמשיך הלאה. שואלים פה מספרים ספציפיים, תקציב מזון למשפחה ממוצעת. אז אני אמרתי, נתונים של הלמ"ס 174 שקל למשפחה של 6 נפשות, מלמעלה, מלמטה, זה מספרים שאנשים מוציאים אותם. ציבור חרדי, יש הרבה אנשים שמוציאים פחות, אני ממש רואה ערים כמו מודיעין עילית, זה לא כמו שכונת הר נוף בירושלים.
הדברים שונים מבחינת ההרגלי צריכה, אבל לא רואה אנשים כמעט שמצליחים להוציא על מזון פחות מ-120 שקל לנפש, 130 שקל לנפש. זה מאוד מאוד קשוח. אני יודע שיש אנשים שיושבים פה ואומרים, אנחנו כן. תזכרו אם אין לכם עזרה מפה, משם, כי זה פשוט, תבואו תעשו את האקסל, אתם תראו שזה מה שעולה. דרך אגב, מספרים עולה לנפש, עזבו את נתוני הלמ"ס 3,500 שקל בחישוב שנתי, עולה לנפש, ציבור חרדי 2,000-2,500 שקל, פעם היינו אומרים 1,500-2,000, מאוד מאוד קשוח, זה לא כולל משכנתה, זה לא כולל כמובן חתונות ילדים, החזרי חובות גבוהים, זה לא כולל גם סמינר וישיבות, זה הרבה מאוד כסף. בסוף החיים עולים הרבה מאוד כסף, אולי מילה בהקשר הזה, אני תמיד מתחיל את ההרצאות שלי ואת הקורסים שלנו, על אתגר העשירונים. בשביל היום, בשביל להיות בעשירון 10, כתבתי על זה טור אגב בקבוצה פה לפני כמה שבועות, בשביל להיות בעשירון 10 אתה צריך להרוויח בין 50 ל-70 אלף שקל כמובן בחודש, כמובן שיש כאלה שהרבה יותר, משק בית. מעמד ביניים, ריקי כהן מחדרה, שאתם זוכרים את יאיר לפיד שיכול לטוס רק פעם בשנתיים לחו"ל, 17.5 אלף שקל. עכשיו מעמד ביניים, עשירון 5-6, זה 22-24 אלף שקל, 20 אלף שקל, תלוי איזה עשירונים. משפחה חרדית עם 10 נפשות, עולה ל-2,000-2,500 שקל לנפש, בדרך כלל גם בחורות בסמינרים, בחורים בישיבות, חתונות, אתם צריכים את הכסף הזה. זה לא יעזור. זה מה שיעלה לכם בחודש. מלמעלה, מלמטה, זה מה שיעלה. אמר לי, עורך תלמיד חוכם במיר, אני הייתי הרבה מאוד שנים שם, אמר לי, הוא גר ברמות פולין, אשתו מורה, אמר לי, יש לו 11 ילדים, עולה לו למעלה מ-20 ומשהו אלף שקל, לא שאלתי אותו מאיפה הוא מביא את זה. אבל זה מה שעולה, אי אפשר לברוח מזה. ומה זה אומר לנו? פשוט צריך להבין, להסתכל על המספרים בעיניים, ומשם אני אתקדם. אז כן, זה הנושא הזה של מספרים. שוב, מזון אזור 170 ומשהו אלף שקל, 170 ומשהו שקל בשבוע, באופן כללי, 2,000-2,500 שקל, זה מה שעולה. מה כתובת המייל שלי לקבלת אקסל? אז יש את המייל שלי, אני גם אשלח את זה בסוף שוב פעם. מה לגבי להוציא חיסכון כדי לסגור חוב? שואלים פה. זו שאלה מאוד נכונה, אני אגיד לכם. הרבה פעמים אחרי שתעשו מודעות כלכלית, אתם תחפשו את כל האפשרויות כדי להשאיר את החיסכון, ולחשוב איך אנחנו מצליחים לברוח מהנושא של החוב ולהתקדם הלאה. אם לא הצלחתם, אז יכול להיות שכן. לגבי ליווי כלכלי לעסקים קטנים ואימון, כן, אני עושה את זה, אני אביא גם את המספר הטלפון שלי. בואו נראה, אני אעשה סיכום בסוף של הדברים, בואו נראה מה עוד שאלו פה. עד כמה בריא להצטמצם בשביל לחסוך? לא בריא בכלל. הנושא של להצטמצם הוא לא בריא, אתם לא תצליחו, מי שמגיע לגישה של לחנוק את עצמו ולחסוך, אני אומר לכם מראש, אתם לא תצליחו, אל תצטמצמו. אל תצטמצמו, תעשו שכל, תבינו כמה כסף אתם צריכים בחודש, ומשם תתקדמו. זה יגרום לכם למנוע. ישבתי פה אתמול עם משפחה ממודיעין עילית, וכשהבנו כמה כסף הם צריכים, פתאום הם שינו את הראש לגמרי. אני בכוונה מביא את הסיטואציות האלה, כי גם במצבים האלה זה משנה את כל הסיטואציה. מה זה היעד החדש שלנו באקסל? אחרי, כן, פה בצהוב, אפשר לראות, יש פה סדר עדיפויות, יעד חדש. אחרי שאתם עושים באדום מה קורה עכשיו, תגדירו יעד קדימה. זה מאוד מאוד חשוב, זה ממקד אותנו, אנחנו רואים מאיפה באנו, לאיפה אנחנו הולכים. זה נותן לנו הרבה מאוד כוח קדימה ולהתקדם. אז שוב אני אומר, מי שרוצה שישלח לי אימייל ואני אעלה לו את האקסל. טוב, עוד שתי שאלות ואני אמשיך הלאה. אם לדעתך להישאר במינוס או לקחת הלוואה במינוס של 9,000 שקלים? תשמעו, בדרך כלל כשלוקחים הלוואה ולא מנהלים את זה נכון, כלומר לא חיים עם תקציב, חוזרים למינוס, אז יכול להיות מאוד שלא כדאי לעשות את זה. כמה צריך להניח בצד לילד מהחתונה שלו כל חודש מהלידה? כמובן שזה תלוי מה אתם רוצים לתת לו, מרצדס סופי, כלומר כמה כסף אתם הולכים להתחייב לדירה, מה סדר הגודל שאתם מתחייבים, אתם ליטאים, חסידים, הדברים האלה. אבל היה פה הרצאה של אבנר סטפאק על שוק ההון, אז מניח שהוא דיבר על המספרים האלה. תשימו 1,000 שקל בצד בחודש, במדדי מניות, היסטורית לפי התשואה של 40 השנים האחרונות, אתם תגיעו למשהו כמו
900,000 שקל מלמעלה מלמטה, אם זה יהיה דרך קרנות השתלמות, זה גם יהיה פטור ממס רווחי הון, יכול להיות שגם תופתעו וזה יהיה יותר, תלוי מה השוק יעשה, אם זה יהיה כמו בשנים האחרונות, זה יהיה יותר. אז זה שאלו פה. טוב, מה עדיף לפרוע הלוואה עם ריבית או להשקיע בתשואה יותר גבוהה מהריבית של ההלוואה? כמובן בסוף צריך לבדוק מה קורה ביכולת ההחזר החודשית שלנו. אני רוצה עוד לשונית אחת שתעשו אותה, כי היא הכי קריטית פה. בכל האקסל הזה נכסים מול התחייבויות. להבין בסוף מה רמת המינוף שלכם. כשאנשים בודקים חברות, אנשים בודקים להשקיע בחברה, לא להשקיע, לקנות עסק, לא לקנות עסק, הדבר הראשון שהם עושים זה לבדוק את רמת הנכסים ורמת ההתחייבויות. אם הדירה שלי שווה 2 מיליון שקל, אבל יש לי חובות של 1,800,000, אני ממונף כמעט על כל הדירה. וזה יקשה עליי מאוד לחתונות ילדים, להחזרי חוב, לדברים האלה, לבדוק את זה בכל קבלת החלטות כלכלית, להיכנס להשקעה, לא להיכנס. כמה להתחייב לחתונות ילדים, זה יגרום לכם להתנהל עם זה בצורה נכונה. הנושא של מינוף ורמת המינוף וגובה המינוף הוא קריטי. הרבה מאוד משקי בית מסתבכים על הדברים האלה, נכנסים לעסקאות שגדולות עליהם, בגלל שהם לא הבינו שמינוף זה הדבר הכי נהדר בחיים שיכול להיות. יש משפט שנקרא other people's money, כסף של אנשים אחרים, זה יכול להיות גם הדבר הכי גרוע שיש. זה כמו חרב פיפיות. אז להשקיע בהלוואות, כמו ששואלים בו, זה תלוי, זה צריך לבדוק, יכולת ההחזר משתנים מה קורה קדימה. אני רוצה לחזור לנושא של התקציב לפסח, לשמו התכנסנו ולסכם אותו. אני אעלה שוב את המצגת. בואו נדבר רגע על תשלומים. תשלומים. תעמדו בסופר, תראו שאנשים עושים תשלומים על מזון באופן כללי ועל מזון לפסח. אל תעשו את זה. אל תעשו... רגע, לא העליתי את זה. אוקיי. אין שום היגיון לעשות תשלומים במזון, במזון. פשוט מה שיקרה, זה ייראה ככה. אתם תקנו בחשבון ב3,000 שקל, תחלקו את זה לשלוש תשלומים, אבל בכסלו זה לא רמדאן, אתם לא צמים הרי, ובחודש הבא גם אתם תשלמו תשלומים. הדברים האלה נכונים גם למה שאמרתי מקודם, הוראות קבע שאתם לא משלמים אותם, כלומר, חשמל, ארנונה, כל הדברים הקבועים, אתם לא משלמים אותם מדי חודש, אתם יוצרים לעצמכם אתגרים כלכליים וחבל, אין בזה שום היגיון לדחות חשמל, לדחות ארנונה, לדחות מים, לדחות מע"מ, לדחות ביטוח לאומי, תשלמו את זה עכשיו, עכשיו זה הזמן, אחרת אתם תסתבכו. מי שקונה בתשלומים גורם לעצמו שני דברים. דבר ראשון, הוא מסבך את עצמו בהמשך. דבר שני, אין לו מודעות כלכלית, כי הוא לא שם לב שאין לו בעצם כסף. ואז נגררים הלוואות ונגררים דברים. יש מודעות כלכלית, הדברים האלה לא קורים. להיות עם יד על הדופק, לראות מה קורה בהקשרים האלה. טוב, אז דיברנו על בניית תקציב. בסוף התקציב מורכב. אני אסכם את מה שדיברנו מהכנסות, הוצאות קבועות, הוצאות צריכה שוטפת, חסכונות לחגים, חופשות, תחילת שנה, אירועים, בלת"מים או החזרי חובות. זה צריך להיות שם, באקסל, תעשו את זה בצורה נכונה. תקציב שנתי, מאיפה לוקחים את ההכנסות? אז אמרתי, לשים כסף כל חודש בצד, או יש אנשים שיודעים להגדיל הכנסות לפני החגים, זה יכול להיות נהדר. אגב, זה מה שממקד אותנו, כשאנחנו יודעים שצריך כסף לפני החג, זה גורם לנו להתנהל בצורה יותר נכונה ולהביא כסף מהבית. הוצאות לפי מעגל השנה, להבין מה קורה, תנהלו תזרים, תבינו. אתם מגלגלים במהלך החיים 10-20 מיליון שקל, זה מה שקורה. תקחו משכורת ממוצעת של משקי בית שאמרנו, תכפילו את זה במהלך שנות חיים, זה מה שקורה לכם. אתם מנהלים את העסק הכי גדול שתנהלו, אתם שרי אוצר, כל אחד מכם. אז תתנהלו נכון, תנהלו את זה לפי מעגל שנה, לפי בלת"מים, לפי כל הדברים האלה, זה הרבה מאוד כסף. חשוב איך להוציא, להבין על מה להוציא, איך אנחנו מנהלים תזרים נכון, כמו שאמרתי מקודם, השיפוצניק לוקח הרבה כסף, אולי יקחה את זה לעוד חודשיים, 3, עכשיו לפני פסח ההיצע וביקוש משחק לרעתנו. תקציב חודשי, אז דיברנו עליו. מקורות מימון, בואו נדבר רגע על מקורות מימון. נניח שאתם לוקחים הלוואות, אז אל תיקחו. אם אתם לוקחים הלוואות, דבר ראשון, יש קרנות כמו קרן אורנשטיין, ועוגן היום יחסית קשה, אבל שאפשר הלוואות בלי ריבית, גמ"חים לפעמים. אם זה סכומים קטנים, אז זה משהו הגיוני, ושוב, תגיעו למצב שאתם יודעים
שאתם יכולים לעמוד ביכולת ההחזר, אחרת אתם לא תעמדו בזה ותיקחו עוד הלוואה ועוד הלוואה, וזה יוריד לכם את דירוג האשראי. משפחה שלוקחת הרבה הלוואות, הדבר הזה מוריד לה את דירוג האשראי. עכשיו, אפשר לקחת הלוואות גם, אני לא תמיד אוהב לומר את זה, כי אנשים משתמשים בזה, אבל צריך לומר, אל תמנע טוב מבעליו, אפשר לקחת הלוואות מחסכונות הפנסיונים שלנו, מקרנות ההשתלמות, מקרן הפנסיה מומלץ לא לקחת הלוואה, כי אם אתם מתנהלים לא נכון, וחלילה לקחתם הלוואה ולא עמדתם בהחזרים, זה חברת הפנסיה, חברת הביטוח תחלט לכם את הכסף, ועל החלק של הגמל, שזה בעצם 6% מהחלק של העובד, 6.5% מהחלק של המעסיק, במקרה של שכיר, אם אין סעיף 14, שלמו קנס של 35%, וראיתי לא מעט משפחות שזה קרה להם, אז אני פשוט לא אוהב את הפתרון הזה, כי אני יודע מה אני מציע היום, אני לא יודע מה יקרה עוד שנתיים לאנשים מבחינת התנהלות. אבל אפשר לקחת וזה הלוואות זולות, חלק מהחברות נותנות פריים מינוס חצי, מינוס 0.3, אפשר גם לקבל היום 2.8, בחלק מהחברות זה צמוד מדד, אז צריכים לבחון את זה בצורה נכונה, לכמה זמן אתם לוקחים את זה, אבל זה אפשרויות לקחת הלוואה. אגב, בפתיחת חשבון, יש בנקים שנותנים לכם הלוואות טובות, ושוב, אל תיקחו את ההלוואות האלה, אל תיקחו, זה הכי קל לרוץ לשם, לא נכון לקחת. אם אתם צריכים לקחת, תבדקו מה יכולת ההחזר, מה קורה מחר בבוקר, עוד חצי שנה יש עוד פעם סוכות, עוד 4 חודשים יש לכם בר מצווה, תבדקו שיש לכם כיסוי להחזרים האלה. אם לא, תשקלו לקחת הלוואה אחת גדולה שתאגד לכם את החובות בתוכו, שלא תצטרכו כל חודשיים שלוש לקחת עוד הלוואה ועוד הלוואה, ולשלם בסוף הרבה מאוד כסף על הדברים האלה, וזה פוגע לכם בדירוג האשראי. אני רוצה כמה מילים על דירוג אשראי. בואו נראה שעלו פה עוד שאלות. מה קורה אם עברתי את התקציב? אז אני אמרתי, דיברתי עכשיו על הלוואות. טוב, שוב פעם, מישהו שואל, אתה לא מציע לצמצם תקציב. אני לא מציע לצמצם תקציב, אני מציע לנהל אותו. שוב, תהיו בצד סמוטריץ' 2 דקות, מדינת ישראל עכשיו נמצאת במלחמה, מה הוא עושה? הוא חייב לגייס חוב, הוא עושה את זה על ידי גיוס חוב, על ידי מכירת אג"ח לציבור, והתחננות לטראמפ ולביידן. זה ביבי עושה. בסוף צריך לנהל את זה. גם אם לוקחים חוב, צריך לנהל אותו. לצמצם תקציב. אני לא קורא לזה צמצום תקציב, אני קורא לזה סדרי עדיפויות. לפעמים אנחנו עושים חתונה, ואנחנו כל שנה נסענו לחופשה יקרה, ועכשיו יש לנו הרבה הוצאות, אז אנחנו לא רוצים לקחת הלוואה, כי אנחנו לא רוצים לשלם ריבית. לא רוצים לשלם על החופשה הזו כפול, כי אנחנו משלמים בסוף ריבית. לא רוצים להיות מאלה של מי שלא משלם. אז נוגעים פה בסדרי עדיפויות. עכשיו אני רוצה לומר עוד משהו, ושוב אני חוזר לאתגר העשירונים. בסוף בשורה התחתונה, משפחות ברוכות ילדים צריכות הרבה כסף. תיקחו 2,000-2,500 שקל לנפש, תכפילו את זה במספר הנפשות, זה מה שעולה לכם. אני אומר לכם, תעשו את האקסל, זה מה שעולה לכם. זה מקל אתכם להגדלת הכנסות, בהחלט. איך מגדילים הכנסות? זה דבר בפני עצמו. לא שואלים פה גם שאלות על השקעות, פחות אני אתייחס לזה עכשיו, כי זה... אם אני אענה על רגל אחת, אני אפתע למטרה. בואו נדבר על הלוואות טובות והלוואות גרועות, רק אני אסכם את זה. הלוואה לצריכה זה הלוואה גרועה, לכיסוי המינוס לפני איזון זה הלוואה גרועה, ריבוי הלוואות כמו שדיברתי, לא מתוכננות בלי השוואה בין הגופים, זה הלוואות גרועות. אתם לא תצאו מהמעגל הזה, זה מעגל של חובות. השקעה ומינוף, כשזה בצורה נכונה בתכנון, יכולת החזר, זה יכול להיות הלוואה נהדרת. מוצרים כמו רכב, שיפוצים, רוב האנשים לא יכולים לממן אותם בלי הלוואות, ולכן אני קורא לזה הלוואה טובה. הלוואה לשמחות עם תכנון יכולת החזר, לאיחוד חובות, זה הלוואות שהן הגיוניות. בואו תראו, יש פה פלא יועץ, שאני תמיד מצטט אותו, הוא אומר ככה, בשער דת הוא נמצא 3 מיני גזרות יש. יש שיגזרו עליו לפעמים נמצא עליו שיהיה עשיר, מי שיגזר עליו שיהיה עשיר הוא יהיה עשיר, שום דבר לא יעזור, שום תת-צדקי, אפשר לפשוט את הרגל 1,000 פעמים כמו טראמפ, ולהיות עשירים, ולהיות נשיא ארצות הברית. נגזר עליו שיהיה עני, שימות שיהיה מדוכא בייסורים, הדבר הזה גם לא יעזור, מיגע במועצות ודת, כל יגיעו לריק, ויוכל לבטל גזירת שמיים. אומנם, יש שיגזרו עליו נשמה שלו החיים והשלום והאושר על פי הטבע, לפי חריפותו והשתדלותו. יראתו ודעתו, על כן להניח שבו האיש מאחר גזרה וחוכמתו יתברך, יתן לאיש כפי דעתו והגיעתו, לכן יצא אדם למלאכתו ולעבודתו, יעיין מאוד כפי דעתו, איזה דרך ישכון אור, להביא טרף לביתו,
גם השם, ולשמר בריאותו, גם השם ייתן אותו, בתנאי שהוא יפתח בדרכונו בשביל ממונו ולא יגיע לעשיר במין דידי אסיר. מה הוא אומר? הוא אומר מי שנגזר עליו שיהיה עני הוא יהיה עני, שנגזר עליו שיהיה עשיר הוא יהיה עשיר, אבל יש את אלו, וכל עוד שאנחנו לא יודעים אחרת, אנחנו שמה, וזה הפליועץ אומר את זה, לא אני, וזה נמצא בשרדת אגב, שכל עוד שאנחנו לא יודעים אחרת, אז הכל הולך לפי הטבע. סייעתא דשמיא, כל החיים סייעתא דשמיא, כל החיים זה ניסים, אבל זה בתוך דרך הטבע. אתם תעשו את האקסל הזה, תעשו תקציב, אגב, בכל הפוליסקים כתוב, במשתמור בהלכות יום טוב כתוב, בהלכות בהלכות יום טוב כתוב שצריך לנהל תקציב, זה דברים פשוטים, הרב עוזר כותב אגב לגבי תכנון חתונות ילדים ופנסיה, באורח חיים, סימן א' חלק ד', יהודי שואל אותו האם להשתדל לזה, הוא אומר, קרוב ליודע שמי שלא יעשה את זה, לא יהיה לו כסף לזה, וצריכים לעשות את זה, הוא כותב בשם הבן של השלו הקדוש, שצריך לעשות את זה בצבא של הבן של השלו הקדוש, אז צריך לעשות את זה, בסוף כל אחד ישאל את רבותיו, מה נקרא השתדלות, מה לא נקרא השתדלות, אבל תעשו את זה, תנהלו תקציב, תגדירו לעצמכם מה יעדי הכנסות, תגדירו יעדים כלכליים, הדברים האלה יקרו. מגיע פסח עכשיו, תשבו היום, עכשיו, תחלקו לקטגוריות, כמה עולה לכם, מה הקטגוריות? של מזון, של ביגוד, של שיפוצים אולי, של תכשיטים, של מתנות לאישה, של מתנות לילדים, של מתנות לבעל כמובן גם. תמיד אומרים למה אתה מדבר על מתנות לאישה ולילדים, מה עם מתנות לבעל? אז גם מתנות לבעל. להרבות שמחה, להרבות אהבה כמובן. למרות שזה מצווה על הבעל, אבל זה תמיד דבר טוב. מתנה לא חייבת להיות ב$10,000, יכול להיות גם משהו טוב שישמח אותנו. והדברים האלה, ברגע שתעשו את זה, תגדירו תקציב, תבינו מאיפה מקורות המימון, תעשו תקציב חודשי ושנתי קדימה, יהיה לכם חיים הרבה יותר טובים, הרבה יותר נכונים, שיהיה לכולנו פסח כשר ושמח, התנהלות כלכלית נבונה, אני אענה על שאלות עכשיו. אגב, זה המספר שלי, זה המייל שלי, אפשר לשלוח או במייל פה בקבוצה, אפשר לשלוח מייל ואני אשלח את התקציב בעזרת השם ומה שאתם צריכים. שוב אני אומר, מי שתושב ירושלים, אני לא מבטיח, אבל תשלחו לי שם, מספר זהות, טלפון, ויכול להיות מאוד שתוכלו לקבל מימון על פגישות ליווי עם המלווים שלנו. אני צריך לבדוק את זה, אבל דיברתי עם האחראי לפני ההרצאה היום, והוא אמר שייתכן מאוד שיוכלו, שוב, תושבי ירושלים, כי התקציב מאוד לתושבי ירושלים, אני צריך טלפון, מספר זהות. זה המספר שלי, 0533351876. אני יועץ ומאמן פיננסי, למדתי גם להיות פנסיוני וניהול תיקי השקעות, מתעסק בכל התחום הזה, גם בשוק ההון, גם בנדל"ן, עשיתי בעצמי הרבה דברים, עזרתי להרבה מאוד אנשים, ואני יכול בעזרת השם לנסות לעזור גם הלאה. אז מי שרוצה יכול לנסות ולבדוק, זה היה המייל שלי. בואו נראה שאלות ששאלו. טוב, אז לגבי ההשקעות אמרתי, אני פחות להיכנס לזה עכשיו. מלגת חברה קדישא של הבריאות לפני פסח יש מלגות, אתם יכולים לשלוח. כותבים שנהנים מכל רגע, גם אני נהנה מכל רגע. תושבים מערים אחרות, זה עיריית ירושלים, תקשיבו. הייתי עכשיו במודיעין עילית לפני תקופה, והעירייה מימנה כמה סדנאות. אתם נמצאים בעיריות החרדיות, תציפו את הדברים האלה מהשטח, שיממנו, יספסלו את הדברים האלה, כי זה חשוב מאוד. ולא כל העיריות משלמות את זה, יש כל מיני מרכזים לפעמים שמשלמים, לפעמים פחות ליוויים, יותר דברים אחרים, אבל תנסו, איפה אפשר לראות את דירוג האשראי שלי. טוב, אני אשלח פה אחרי זה, אני יוצא מייל, אני אשלח פה, יש גם בקפטן קרדיט וגם תרשמו בגוגל, באינטרנט, מערכת נתוני אשראי של בנק ישראל. בקפטן קרדיט זה עולה כסף, 40 שקל. את הדירוג אתם תוכלו לראות, אבל אפשר לקבל את הדוח המורחב. במערכת נתוני אשראי זה ללא תשלום פעם בשנה קלנדרית. קלנדרית זה אומר, אם אנחנו היום במרץ, ב-18 במרץ, עד ב-18 במרץ שנה הבאה תוכלו לקבל שוב דוח, ושם אפשר לראות את ההלוואות שלכם, את
את ההחזרים שלכם, כמה כסף, אה, אם חלילה חזרו הוראות קבע, חזרו צ'קים, זה מאוד מאוד ממקד, אני תמיד מבקש את זה במשפחות שאני מלווה, כי זה מאוד ממקד אותנו, זה נכון גם לעסקים שיעשו את זה, למשקי בית. שיהיה לנו חג פסח כשר ושמח, תזכרו, אי אפשר לברוח מהדבר הזה, צריך בסוף לנהל את זה, אבל תתחילו ככה, גם מי שמשקיע, גם מי שרץ להשקעות, קודם כל תעשו את הקומה הראשונה, אחרת זה יכול לסבך אתכם בהמשך. ראיתי הרבה מאוד אנשים, יש גם אנשים שהולכים לייעוצים, לאנשים שממנפים אותם ומתקדמים קדימה, אל תעשו את זה לפני שאתם יודעים מה קורה למשק הבית שלכם, זה לא נכון, זה פשוט לא נכון, זה יסבך אתכם בהמשך. רק בסך הכל ושמח, שמחתי להיות פה. תודה רבה לכל מי שהיה. תצליחו.